איתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך. משקלה, מזרק אחד, אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת, דלולה בשמן, למנחה, כף אחת, אחת, עשרה זהב מלאה, כתורת. אמת. שקל הקודש, שניהם מלאים סולת, דלולה בשמן למנחה, כף אחת, עשרה זהב, מלאה כתורת, פרי אחד. יעניק מהפוטה ויצמיח כל פנה ויקרה משפר. אמן. בחייכון ובמיוחון ויוחיה כל דוד ישראל. בעגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. אמן. שנרדנו ורק לעולם ולמלא דברך. אלמה. יש שם הרבה מבורך לעולם לעלמי עלמיה, התברך והשתבח והתפאר ותלמור והתנסה והתהדר והתעלה והתעלה שמעת כקודשה ברוחו. אמן. ואלה מכל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמרים בעלמה ואמרו אמן. אמן. מי שברך אבותינו אמרנו צבקי קוב משה ואהרון משה ואהרון ושומרון ברך את השם הטוב רובי בן? בן ציון. בן ציון ו? פרחיה. פרחיה, ברבו שעלה לתורה לכבוד החתן בר מצווה בנו, בעת השם שיראה את בנו, את בניו גדלים לתורה ולמצוות ומעשים טובים. אמן. בעת השם יניחו תפילין כל יום ביחד, יבואו לבית הכנסת, קדוש ברוך הוא יזכה אותו, יצחקו בעסקה ובסוכה, ברך אותו בכל הברכות כולם, וכן ירצו ונאמר אמן. אמן. יד יד ימין, יד ימין. תגיד ברוך. ברוך. שבת זה. מעונשו של זה. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב ואין לנו